אנחנו ממשיכים בריקוד ארץ ארץ, מתחילים ברגל ימין, we start with the white, לימין, הצידה, מאחור, פנייה, ובשמאל אותו הדבר, ופנייה, שבע, שמונה. דריכה בימין, הנפת שמאל, שני צעדים במקום לאחור, ודריכה בשמאל הנפת ימין, אחת ושתיים. שוב להסתכל, ושתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, דרוך ענף, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. זה חוזר פעמיים, it's going twice. Let's go, החל ו... אחת ושתיים, שלוש, ארבע, חמש ושש, שבע, שמונה, דרוך ענף, שלוש, ארבע, דרוך ענף, from the beginning, אחת ושתיים, שלוש, ארבע, חמש ושש, שבע, שמונה, דרוך. תרירה תרתם, שתיים, שלוש, ארבע. חלק שני, חלק שני אנחנו עושים עם הידיים על הכתפיים. We're going to the right, אחת ושתיים, שלוש, שיה, looking to the left. אותו הדבר לשמאל, looking to the right. Balance to the right and to the left. And with the right foot, ברגל ימין לאחור, משקל לאחור, חזרה לשמאל, בעיטה בימין, שיוף ושיה. אחת ושתיים, שלוש. תלילה ללם, תלילה ללם, ימין לאחור, שתיים, אין ברש, וזה חוזר פעמיים. בבקשה, בואו נעשה את זה. ימינה, החל ו... ארץ שנואב, looking left, אין לנו אל ואב. ארץ של העם, לאחור ושתיים, אין ברש, ימינה, ארץ בה נולדנו, ארץ בה נחיה, יהיה מה שיהיה. From the beginning, עם המוזיקה בבקשה. ארץ, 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 ארץ חולים אב, והשמש לה תדבש וחמה. ארץ בה נולדנו, ארץ בה נחיה, ולשם בה יהיה מה שיהיה. ארץ שנוהב, הילנו הם בעם, ארץ של העם, ארץ לעולם, ארץ בה נולדנו, ארץ בה נחיה, יהיה מה שיהיה. ארץ, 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 ים אל מול החוף, ופרחים וילדים בלי סוף. בצפון כנרת, בדרום חולות, ומזרח למערב נושק גבולו. ארץ שנוהב, היא לנו אם ואב. ארץ של העם, ארץ לעולם. ארץ בה נולדנו, ארץ בה נחיה, יהיה מה שיהיה.